וזה רבותיי העבודה של כל אדם בעולם הזה לדעת. עשית טוב? תצפה לטוב. נתת צדקה בחיים שלך, אל תתחרט. עשית חסד עם מישהו, אל תגיד חבל שעשיתי חסד. טיפש. באותו רגע הפסדת את המצווה. שדע לך, אמרת חבל, הפסדת את המצווה. לך. אין דבר כזה. אל תהיה טועה על הראשונות. זה שהבן אדם הזה שעשית לו חסד, הוא יצא לו בסדר? הוא לא בסדר. אני את החסד שלי יאבד? אני החסד עשיתי. אלו, תזכור שמידה כנגד מידה לא בטלה. אתה עשית חסד למישהו, מחר מחרתיים אתה תצטרך חסד, בורא עולם יורר עליך חסד מן השמיים. אנחנו אסור לנו רבותיי לשכוח שמן השמיים הקדוש ברוך הוא מתנהל עם האדם, השם צילך על יד ימיניך, בדיוק כמו הצל של האדם. איך שאתה מזיז, ככה זז הצל, אותו דבר. חס ושלום, אדם שעושה לא טוב לא יגיד הנה לא קרה לי כלום. הלו, תעשה תשובה מהר לפני שיקרה לך. הקדוש ברוך הוא מעריך הפה וגבי דילה, אומר הזוהר הקדוש. מה זה מעריך הפה וגבי דילה? הוא מעריך אף, הוא נותן מה שנקרא זוהר, הוא משחרר חבל, נותן לך ללכת, נותן לך להתקדם. לכאורה לא קרה לך כלום. זה שלא קרה לך כלום זה הכי מדאיג. תדע לך שזה מחכה לך בפינה. במקרה הטוב מחכה לך בפינה בעולם הזה, במקרה היותר גרוע מחכה לך בפינה בעולם הבא, שמה זה הרבה יותר גרוע. אשרי אותו אדם רבותיי, אשרי הגבר תייסרנו יה רבותיי, אשרי אותו אדם שהשם ייסר אותו בעולם הזה. אוי לו לאותו אדם רבותיי ששומרים לו את האיסורים שלו לעולם הבא, כי האיסורים בעולם הזה רבותיי הם קטנים, בעולם הבא הם גדולים ונוראים, גדולים ונוראים. וזה כל אחד צריך לדעת. תעשה טוב ותראה טוב, עשה טוב ותראה טוב. תדע לך, לא תעשה טוב אתה מסכן בזה ובבא, בעולם הזה ובעולם הבא.